שלום לכולם. הגענו לפה אחרי אירוע מחריד של תקיפה, סוג של פרוטקשן, שבו הציתו פה עורבה שבתוכה נהרגו, נרצחו סוסים ועוד כמה נפגעו. לשמחתי לא כל האזור פה עלה באש, כי הרמת מסוכנות שהייתה פה והיכולת של ההתלקחות האזורית הייתה מאוד גבוהה. לוחמי האש הצליחו להשתלט ולהציל חלק מהסוסים. אנחנו במשטרת ישראל, בהתאם למדיניות השר, עובדים עם כל הכוחות והכלים שיש לרשותנו על מנת לתקוף את תופעת הפרוטקשן באזור. בארבעה חודשים האחרונים היו לנו לא מעט הצלחות. אני אתחיל קודם כל באירוע הזה, שאני מאוד מאוד מקווה, יש לנו שני חשודים שנעצרו במעשה ברגעים האלה. מעבר לפעילות הזאת, יש לא מעט פעילויות בארבעה חודשים האחרונים, אם זה באזור קריית שמונה, חוליה שנעצרה, אם זה באזור גליל עליון, גליל תחתון ודבריה, חוליה של 12 אנשים שהוגשו כתבי אישום כנגדם, עוד חוליה במרחב עמקים של עוד חמישה שעסקו בפרוטקשן ונעצרו, החוליה הזאת, ועוד ידנו נטויה בנושא הזה. פה אנחנו צריכים את העזרה של הציבור, שמי שפונים אליו יפנה למשטרה, ואז אנחנו כן נוכל לסייע. התופעה הזאת היא עומדת בעדיפות גבוהה מאוד, היא בתוך מדיניות השר, היא במדיניות שלנו, ואנחנו עושים כל שביכולתנו על מנת למגר את התופעה ולתת לאנשים את החיים השלווים פה. אז המפכ"ל, מה המלצתם עכשיו לתומר? כאילו מה, עוד נשק? להתחמש עוד מחדש? להביא עוד נשק? את ההמלצות, יש חלק מההמלצות שאנחנו הולכים לדבר עליהן. בכל מקרה אנחנו נגביר פה את הפיקוח ובקרה כמה שצריך. אנחנו גם כן נערך בצורה מבצעית קצת שונה ממה שהיינו ערוכים, כי האזור הזה היה שקט. לאזור הזה לא הגיעו, אבל הם מגיעים לאזורים השקטים וגם אנחנו נמתין להם שם.